טוב, אז וידוי, אני הכנתי, אני חושב, בעשרים השנים האחרונות עשרות מצגות. אף פעם לא הרציתי בפני מטופלים ולא בפני חולים בריאים, ואני חייב להגיד לכם שזה מרגש אותי לראות כאן אנשים שניתחתי, שנמצאים בקהל, וזו מצגת מיוחדת עבורי. עוד סיבה שזה מיוחד, כי אני רגיל לדבר על הביולוגיה של גיסט, אני רגיל לדבר על החלק האונקולוגי של גיסט, קצת אולי על מחקר בגיסט וגם על הכירורגיה של גיסט, ועכשיו אני הייתי צריך להתמקד רק על הכירורגיה, וחשבתי לעשות את זה בצורה שאני אחלוק איתכם את הניסיון שלנו. בצורה כזאת אני אכניס אתכם קצת לראש של החירוג ומה השיקולים שלו ועל מה הוא חושב כשהוא רואה חולה עם גיסט. ואולי גם דרך המצגת הזאת אתם תשמעו את הסיפור של מי שיושב לידכם. כל אחד מכיר את הסיפור שלו, אבל מטבע הדברים אתם לא מכירים את הסיפור של מי שיושב לידכם. אז בואו נתחיל. אז אני חושב שהדבר החשוב, המסר החשוב הראשון הוא שכשיש גידול ראשוני ואין מחלה גרורתית, אז הטיפול הוא ניתוח. ובלי ניתוח, הסיכוי להשיג ריפוי הוא קיים, מכיוון שיש טיפול תרופתי יעיל, אבל... עם ניתוח הסיכוי הזה עולה בצורה משמעותית, ואצל חלק מהמטופלים הוא מגיע גם לערכים שהם מעל 90 ו-95 אחוזים. עוד דבר שנאמר כאן, הטיפול הוא רב-צוותי. אנחנו צוות של אנשים שחיים את המחלה, נפגשים פעם בשבוע, מדיינים מקרים, מדיינים מקרים גם מחוץ לחדר הישיבות, ובסופו של דבר תופרים לכל אחד מהחולים את הטיפול שאנחנו חושבים שהוא אופטימלי עבורו. לרוב אנחנו מתחילים מניתוח, זה אתם מכירים, מי שיש לו גידול שהוא נתיח, זה לרוב הטיפול הראשון. ואחרי שאתם עברתם ניתוח, התאוששתם מניתוח, הגעתם לחלק האונקולוגי, חלקכם קיבלתם טיפול מניעתי וחלקכם לא. כשהמטרה, וגם זה נאמר, היא כריתה בשוליים נקיים, וזה חשוב להדגיש את זה. אנחנו מאוד משתדלים במהלך הניתוח לגעת כמה שפחות בגידול כדי להימנע מפריצה של הקפסולה. זה גם גורם סיכון שיכול להביא להתפשטות המחלה. ואני חושב שכאן רואים בהחלט את ההבדל בין כירורג עם ניסיון לכירורג שאין לו ניסיון. אין צורך בכריתת בלוטות לימפה, גם זה נאמר. וצריך להגיד שלמרות שהטכניקה של איך שאנחנו כורתים את הגידול, אם זה בלפרוסקופיה או בגישה פתוחה, זה לא באמת הדבר המרכזי, רוב הגידולים, בטח שהקטנים, הם ניתנים לכריתה בגישה לפרוסקופית, ובמרכז שלנו אנחנו... שוב, זה חלק מהתאמת הטיפול למטופל ולגידול שיש לו. ההחלטה אם לכרות את זה בגישה לפרוסקופית או בגישה פתוחה. למרות שאנחנו מנוסים, מבצעים את הניתוחים, יוצאים מהניתוחים בתחושה שעשינו מבחינתנו את הניתוח הנכון והמושלם למחלה, יכולה להיות חזרה. אנחנו אף פעם לא יכולים להבטיח. שלא תהיה חזרה, ואלה גורמי הסיכון המשמעותיים, שיש גידול גדול, מיקום הגידול, ודובר על זה מספר המיטוזות שזה איזשהו מדד לאגרסיביות של הגידול, וגם קרע של הגידול, סוג מוטציה משפיע. היום אני חושב שאפשר להגיד שעוד פקטור פרוגנוסטי זה היכולת להגיב או לא להגיב לגליבק. וזה קשור כמובן גם לסוג המוטציה. וכל אחד מהחולים שמוגדר כחולה שהוא בעל סיכון מוגבר לחזרה, אחרי ניתוח מקבל טיפול בגליבק, שהיום הסטנדרט הוא לטפל לתקופה של שלוש שנים. ואלה עקומות שלקחתי, זה לא מהסדרה שלנו, כי אנחנו עכשיו מסכמים אותה, אבל זו מסדרה גדולה מאוד. ואתם יכולים לראות שכאן בכחול זה חולים שהיה להם גידול ראשוני וטופלו על ידי ניתוח וגליבק, לעומת חולים עם מחלה גרורתית רובם, חלקם עם מחלה חוזרת, וכאן אתם יכולים לראות את ההבדל בין המיקום, אלה חולים שיש להם גידול בקיבה, כאן יש חולים שיש להם גידול במיקומים אחרים, ואתם יכולים לראות את הפערים שיש בשיעור ההישנות. רוב החולים נמצאים בעקומה הכחולה הזאת ואפילו מעליה. זו סדרה שמסכמת בעצם מאגר גדול מאוד של מטופלים עם מחלה בכל מיני דרגות של אגרסיביות. אנחנו רואים הרבה חולים והמתארים הם מתארים מאוד מגוונים. והמתארים הם מגוונים בגלל שהמיקום של הגידול הוא שונה, ולפעמים חשוב לנו גם באיזה מקום בדיוק בתוך האיבר נמצא הגידול. כי אם, ואני אראה לכם את זה בקיבה, זה גם משפיע על סוג הניתוח והטיפול וההחלטה אם לטפל בגליבק לפני ניתוח או לא לטפל לפני ניתוח. חשוב לנו לנסות ולהבין אם יש מעורבות של איברים סמוכים, וראיתם מאחד הסליידים שהראה לכם פרופסור קלאוזנר של הגידול הענק, שלא תמיד קל לנו לקבוע על סמך ה-CT אם יש איברים סמוכים מעורבים, לפעמים הם בסך הכל, הגידול מונח צמוד אליהם, וקשה לנו להבין מה-CT אם יש מעורבות או שאין מעורבות. יש מתאר אלקטיבי, יש מתאר דחוף, חלקכם הגעתם לחדר המיון כשאתם בעצם עם הופעה אקוטית מאוד, תמונה אקוטית, הגעתם לחדר מיון, ירדתם לחדר ניתוח, וחלקכם עברתם תהליך אבחנתי מסודר מאוד, שהסתיים בניתוח. וחשוב כמובן גם מי החולה, הוא גם קובע את המתאר. יש חולה שיכול לעמוד בניתוח גדול מאוד, יש חולה שלא, וגם זה משפיע. על ההחלטות שלנו. אז בואו נתחיל קצת מגיסט של הקיבה. זו הקי זו, זו הקיבה, וזה התריסריון. יכול להגיע חולה שהגיסט שלו נמצא כאן, שזה גידול מאוד ידידותי עבורנו ככירוגים, וזה מסתיים בניתוח, שהוא ניתוח בדרך כלל קצר וקל, עם מהלך שהוא כמעט ולא מורגש. על ידי החולה באופן יחסי. הגיסט יכול להיות כאן, אותו גודל של גידול, בדיוק אותו גודל. יש כאן בקהל מישהו שהיה לו בדיוק גידול כזה. וכאן אנחנו יכולים לכרות בצורה כזאת, זה נקרא כריתת יתד. פשוט להגיע עם מכשיר ולהוציא את זה. כאן יהיה לנו כבר קשה יותר, כי אנחנו נמנע מעבר של תוכן מהקיבה אל התריסריון. ולכן כאן למשל צריך לעשות איזושהי כריתה חלקית של הקיבה, מפה ומפה, ולהתחבר עם המעי הדק לקיבה, זה הופך את הניתוח לקצת יותר מורכב. כשהגיסט נמצא כאן, זה גם משנה מאוד את מהלך הניתוח. אפשר לפעמים לעשות כריתת יתד, אבל כאן כבר יש כלי דם גדולים יותר, לפעמים זה יכול להיות... סנטימטר או שניים גבוה יותר, להיות קרוב יותר לוושת, וגם זה יהפוך לנו את החיים לקשים יותר. וזה יכול להיות גם כאן, בצומת שבין הוושת לבין הקיבה, ואז כבר הניתוח הוא ניתוח הרבה יותר גדול. וזה דוגמה, שוב, לחולה שמגיע עם גידול גדול, וראיתם סלייד כזה, ככה זה נראה פה בסכמה, זו הקיבה. זה הגידול, וכשמנתחים בסך הכל, אתם רואים, זה הגידול, זו קיבה שהיא קיבה תקינה, וגם כאן אפשר לעשות מין כריתת יתד כזאת, שלמרות שהגידול הוא גידול גדול מאוד, הניתוח במקרה הזה הוא ניתוח קטן. זה מכשיר שאנחנו עובדים איתו בניתוחים פתוחים, בניתוחים לפרוסקופים, הוא מאפשר לנו לחתוך את הקיבה ולסגור אותה עם סיכות. בזמן הניתוח. כמה דוגמאות. זו אישה בת 58, אישה שבעצם מתוך בריאות שלמה עשתה ספירת דם, התגלתה לאנמיה, ובעקבות אנמיה עברה גסטרוסקופיה וקולונוסקופיה. ומה שמצאו אצלה בגסטרוסקופיה זה את הגידול הזה. והגידולים האלה יכולים לדמם. אתם רואים את העיגול הזה הקטן כאן, זה קיב. והקיבים האלה לפעמים מדממים לחלל של מערכת העיכול. זה מה שעשה לה את האנמיה. חלק מהעיבוד הטרום-ניתוחי הוא CT. לאישה הזו לא היו גרורות. אתם רואים שיש לה גידול שנמצא מאוד קרוב לצומת, המעבר שבין הוושת לבין הקיבה. ובמקרה הזה, למרות שרוב הגידולים גדלים החוצה, אתם רואים שהוא גדל, הפני, גדל פנימה, לתוך חלל הקיבה. וגם כאן יכולנו לעשות את הניתוח, ועשינו אותו במקרה הספציפי הזה בגישה לפרוסקופית. אנחנו מניידים את הקיבה, עושים כריתת יתד, וגם כאן זה בעצם מסתיים בניתוח שהוא ניתוח קטן יחסית. ניתוח קטן יחסית, הוא קצר מבחינת ההשפעה שלו על הפיזיולוגיה של החולה, הוא כמעט וחסר השפעה, ואחרי יומיים-שלושה החולה הזו הלכה הביתה והיא... כל החולים שאני אציג הם חולים שאנחנו עוקבים אחריהם במרפאה שלנו והם חולים שאין להם מחלה פעילה. חלקם על גליבק, חלקם בלי גליבק. חלק מהחולים יש להם תסמונות שבדרך כלל מתבטאות במופעים שלא קשורים בגיסט. זו חולה בת 52 שהייתה לה, יש לה תסמונת של נוירופיברומטוזיס. וחלק מהחולים עם נוירופיברומטוזיס מפתחים גם גיסטים לאורך מערכת העיכול שלהם. היא נמצאת במעקב, וכחלק מהמעקב אחרי הנוירופיברומטוזיס שלה, ובדיעבד הצלחנו להבין שהיא סבלה גם מכאבי בטן חדשים, אבחנו אצלה גיסט שצמוד למעי הדק, זה הגידול שלה, היו לה שלושה גידולים בסך הכל בניתוח, מצאנו, סקרנו. את כל מערכת העיכול שלה, וקרטנו לה את הגידולים. היא משהו כמו חמש או שש שנים אחרי הניתוח, וגם היא בריאה ובלי מחלה. היה לה גיסט שהוא בסיכון נמוך לחזרה, למרות שזה במעי הדק, הם היו גידולים קטנים, והיא לא קיבלה גליבק. זה סיפור מעניין. גבר בן 63, ש... עבר עובר פעם בכמה שנים גסטרוסקופיה בגלל uh, תלונות של ריפלוקס, יש לו צרבות, והוא נמצא במעקב גסטרואנטרולוגי במשך, uh, אני חושב, 10 או 15 שנים אחרונות. ובגסטרוסקופיה האחרונה שעשו, ראו איזשהו בלט, קשה לראות את זה כאן, זו הוושת, זה החלל של הוושת, זה מבט מבפנים, וראו איזושהי התבלטות. ובעקבות ההתבלטות הזאת עשו לו CT. ואתם רואים את הכדור הזה, שיושב לו בשליש התחתון של הוושת, בבית החזה שלו. לפעמים אנחנו מפנים את החולים ל-EUS עם ביופסיה, חלקכם עברתם את זה, אני מניח, והגידול הזה נדגם. והוא נדגם כי ההיסטולוגיה משפיעה מאוד על איך אנחנו מטפלים. התשובה הייתה גיסט. וכאן חשוב להגיד, כי יכול להיות ש... שבתוך העמותה שלכם צצות גם שאלות מחולים עכשוויים. את הגידול הזה אפשר להוציא בכל מיני צורות. הצורה הקלה ביותר זה ללכת ולעשות אנוקליאציה שלו. אנוקליאציה זה שבעצם מקלפים אותו מהדופן ועושים איזשהו תיקון. שזה לא הטיפול המומלץ בגיסט. מכיוון שגידולים שנמצאים בחזה, רובם מוצאים על ידי כירוגים שלא חיים גיסט, אז הנוקליאציה זו פתרון נפוץ יחסית בעולם לגידולים האלה. אבל כשמסתכלים על הסדרות, רואים שחלק גדול מהגידולים האלה מוצאים בשוליים נגועים. והחולים אחרי זה מקבלים גליבק. אז נכון, החולה עובר ניתוח קטן יותר כשעושים הנוקליאציה. אבל יש לזה מחיר, שהוא לפעמים מחיר גדול. החולה הזה הגיע אלינו, ובדיון מולטי-דיסציפלינרי החלטנו שלא לתת לו גליבק לפני ניתוח, והוא עבר כריתה חלקית של הוושט, שזה ניתוח שהוא ניתוח הרבה יותר גדול, אבל גם הוא חי כבר כמה שנים בלי מחלה, הוא כן קיבל גליבק אחרי זה, מכיוון שהוא הוגדר כחולה שהוא בסיכון מוגבר. להישנות בגלל המאפיינים של הגידול שלו. אלה עד עכשיו היו מתארים אלקטיביים. לפעמים יש מתארים דחופים. זה למשל גבר בן 72 שהגיע עם תלונות של כאבי בטן חזקים מאוד לחדר המיון. מה שזיהינו בסופו של דבר זה שיש לו גידול בבטן שהוא לא ידע עליו, והגידול הזה דימם. והוא דימם באופן עצמוני, הוא נלקח לחדר ניתוח והגידול הזה הוצע. בחור אחר, בן 40, שיחק כדורגל, הוא היה שוער, בחור נחמד מאוד, כל שבוע הוא משחק כדורגל, בפעם הזאת הכדור פגע לו בבטן, לא תפס אותו, פספס אותו, הכדור פגע לו בבטן, והוא הגיע גם, כאבים חזקים מאוד, זה מה שנמצא ב-CT, אתם רואים את הנוז... זה, זה הכבד. סביב הכבד יש נוזל, זה דם, הגידול שלו דימם לחלל הבטן, וגם הוא נותח בדחיפות, עבר כריתה של הגידול, זה היה תלוי על גבעול בקיבה שלו, וגם הוא חופשי אה, ללא מחלה. אותו אני רואה די הרבה באקראי, כמו הגילוי של המחלה שלו. זה סיפור אחר של גבר שהוא היום כבר בן 83, שהגיע אלינו עם גיסט של התריסריון. זה הגידול שלו, זה התריסריון שלו, והוא קיבל תרופה ממושכת בגלל המיקום של הגידול, האונקולוגים שטיפלו בו, הוא לא טופל אצלנו, הם בחרו לטפל בו. בתירוזין קינז אינהיביטור. זה מתחיל מגליבק, הוא טופל תקופה ממושכת מאוד בגליבק, בלי תגובה. הגידול הזה הלך וגדל. בסופו של דבר עשו לו בירור של המוטציה. אני חושב שלפני שש שנים, מעט מאוד אנשים עברו את הבירור הזה של המוטציה, והבינו שהוא לא הגיב לגליבק, מכיוון שאין לו את המוטציה המתאימה להגיב בגליבק. והתחילו לו טיפול בסוטנט. והוא טופל תקופה יחסית ממושכת עד שהוא הפסיק לסבול את התרופה הזאת. הוא לא סבל את התרופה הזאת. עשינו דיון גדול אצלנו, משותף, והחלטנו לנתח אותו. הוא עבר כריתה של הגידול שלו. אחרי הניתוח הוא לא קיבל סוטנט, הוא לא קיבל שום טיפול אחר. ואותו ראיתי השבוע, והוא גם חופשי ממחלה. לא תמיד אנחנו רואים חולים עם גידולים קטנים, ידידותיים, לפעמים אנחנו רואים חולים עם גידולים ענקיים. האישה הזו היא אישה שנותחה אצלנו לפני כחודש וחצי. ככה נראה הגידול שלה בהסתמנות. זה חלל הקיבה, כאן איפשהו נמצאת דופן הקיבה, וזה כל זה, זה גידול שלה. זה הגידול שלה. אתם יכולים לראות אותו כאן. כאן יש טחול. שנראה שהגידול עוטף אותו, ואני לא מראה לכם כאן את כל ה-CT, אבל זה ירד עד לכליה, עם רושם אפילו אולי של מעורבות של הכליה השמאלית שלה, אולי לבלב, היה קשה, קשה מאוד לקבוע כאן, והיא הייתה רשומה לניתוח בבית חולים אחר, והיא הגיעה אלינו. אתם יכולים לראות כאן את הקליטה של ה-FDG בפט שעשינו לה. ועשינו דיון אצלנו והחלטנו כן לתת צ'אנס אצלה לטיפול מקדים בגליבק. והיא קיבלה את הטיפול הזה. המקובלה זה לתת את הגליבק בין 6 ל-12 חודשים לפני ניתוח. ואנחנו בעצם צריכים להגיע לתגובה הטובה ביותר לפני שאנחנו מנתחים. אנחנו לא יכולים באמת לדעת מתי התגובה הטובה ביותר עד שאנחנו לא רואים שהגידול מפסיק להגיב. אנחנו יודעים שזה יוצא בערך אה, מקסימום אחרי שנה, ולכן אנחנו מנתחים אחרי שנה, וזה מה שעשינו אצלה. ככה נראה הגידול של האחרי שנה. תסתכלו, אתם יכולים איפה החיצים פה? במקלדת הקטנה הזאת? תסתכלו כאן על המרקם של הגידול. אתם רואים שיש בו כמה גוונים. יש בו גם גוונים בהירים יותר, זה אזורים סולידיים. ויש בו אזורים שהם קצת יותר כהים, זה בדרך כלל אזורים שהם יותר נוזליים. וכאן יש גידול שהוא כולו נוזלי, וזו תגובה שאנחנו יכולים לראות תוך 48 שעות של טיפול בגליבק. תסתכלו כאן כמה הגידול הזה הוא גם קטן משמעותית בגודל, אנחנו לא תמיד רואים כזה צמצום בקוטר של הגידולים, הוא קטן מאוד בקוטר שלו, כאן אפשר לראות אותו. פחות או יותר באותו חתך כמו פה. תסתכלו את זה כאן, תסתכלו איך זה נראה פה. וגם אם תסתכלו על התגובה, כאן תראו את הקליטה של ה-FDG, לעומת הסלייד הזה, שפה אין בכלל קליטה, הגידול לא קולט. אז היא עברה ניתוח, היא עברה ניתוח שהיה גדול יותר מהניתוחים שאנחנו בדרך כלל עושים לגיסט, למרות התגובה המצוינת, ו... היא התאוששה מהניתוח, היא קרוב לוודאי תמשיך לקבל טיפול בגליבק. ממש לפני סיום, לקראת ההרצאה של המצגת של דוקטור לובצקי, לפני, אני חושב, קרוב לשנה וחצי, נכנס אליי למרפאה גבר נחמד מאוד, אני לא חושב שהוא פה, אני לא חושב שזיהיתי אותו, גבר בן 51 שנראה חולה. והוא התלונן על איזושהי מלאות בטנית, חולשה, ירידה במשקל, ובבדיקה היה לו גוש ענק בבטן השמאלית שלו. ובדרך כלל חולים שמגיעים עם הסיפור הזה והתמונה הזאת, זה חולים שיש להם סרקומה. והחלטנו לדגום את הגידול שלו, והתשובה שחזרה הייתה גיסט. ואני זוכר את השיחה שלנו, כי אני, מבחינתי, כשלחולה יש גיסט, הסיפור הוא הרבה יותר אופטימי. ו... ובאמת, אני חושב שתוך שבועות של טיפול בגליבק, קלינית הוא השתפר בצורה דרמטית. הוא הרגיש טוב, הוא חזר לאכול, הוא עלה במשקל, הוא חזר לגמרי לחיים שלו. ובמהלך השנה וחצי הזאת הוא מטופל אצל פרופסור מרימסקי, אני חושב שאולי אפילו כבר עברו שנתיים. ובאחד הביקורים שראינו אותו במשותף, בעצם הופיעו לו גרורות בכבד. כאן אתם יכולים לראות מחלה גרורתית, שגם היא כנראה, רוב הגרורות מגיבות לגליבק, וזה הגידול הראשוני שלו, שממשיך להתכווץ, ובגידול הזה אין קליטה אה, בפציטי. הסיום, אני, אני חשבתי איך לסיים. אני חושב שהגרף הזה, הוא, הוא אומר הכל. כלומר, אני חושב שאי אפשר לבחור גידול. כל אחד מהאנשים שיושבים כאן היו בוחרים כמובן להיות בלי שום מחלה, אבל גיסט בסך הכל זה גידול שנושא פרוגנוזה טובה. אני מעריך שרוב החולים שיושבים בחדר הזה, הם נמצאים פה. הם נמצאים בעקומות האלה עם סיכוי של 90, בין 90 ל-100 אחוז בעצם להירפא מהמחלה שלהם. וגם החולים עם המחלה האגרסיבית ביותר, הם, אין הרבה גידולים שמתנהגים ככה. שאפשר לחיות עשר שנים וחמש עשרה שנים, ארבעים אחוז מהחולים יכולים לחיות עשר שנים וחמש עשרה שנים עם המחלה האגרסיבית 100. ביותר. אבל שוב, רובכם נמצאים פה, אני חושב שיש הרבה מקום לסיים באופטימיות. טוב, תודה. תודה רבה לדוקטור גיא להט. קיבלנו שיעור בכירורגיה. ראינו המון תמונות, ראינו הרבה הצלחות, אבל מה, מה למדנו למעשה? כי את התמונות אנחנו נתרשם, אבל אנחנו לא ניקח אותן איתנו הביתה. אבל כן, קיבלנו איזשהו מסר מאוד חשוב. קיבלנו מסר שדבר ראשון, מחלה ממוקמת. אם היא עוברת ניתוח בשוליים נקיים, אז זה הצ'אנס לריפוי. אז זה דבר אחד, זה נורא חשוב. דבר שני, שמענו עוד פעם, ואנחנו נשמע את זה בטח עוד המון פעמים, שהגישה צריכה להיות רב-תחומית. ההחלטה היא לא של איש אחד, לא של, רק של האונקולוג ולא רק של הכירורג. כולם מתכנסים ודנים סביב שולחן מאוד ארוך. על איך צריך לטפל. ושמענו את המילה שהיא היום מילת המפתח בדיונים האלו. תופרים את הטיפול לפי המחלה. מתחילים קודם בניתוח ואחר כך הולכים לגליבק, או שמתחילים קודם בגליבק ואחר כך הולכים לניתוח. זה לא שיש לנו שבלונה שאומרת גיסט, ניתוח, גליבק וזהו. אז החיים היו מאוד קלים לכולם, זה לא ככה. כל אחד ואחד מקבל התייחסות ארוכה מאוד עד שיוצא עשן לבן בדיון ומחליטים מה הצורה הכי מתאימה לטיפול. אז זה דבר נורא חשוב. ומשפט המפתח של ההרצאה, שהפרוגנוזה טובה שהטיפול הוא נכון. אז את הדברים האלו אנחנו ניקח הביתה. נעבור עכשיו להרצאה השנייה בפרק הכירורגי. וייתן לנו את ההרצאה דוקטור לובצקי, שהוא מנהל היחידה לניתוחי כבד בחטיבה הכירורגית, והוא ידבר יותר על הצדדים הגרורתיים של המחלה. בבקשה.